גם, יגאל, מה ההמלצה שלך? אז אני ממליץ על פארק, נוף פארק, שבאמת השבוע הוא נפתח לקהל הרחב, נמצא בנוף הגליל. השבוע זה נפתח, והיה כאן חגיגה כפולה בעיר, ניתן לראות את התמונות של הפארק הנפלא הזה, אז במשך מספר שנים בשיפוצים, עשו שם גם חגיגות עלייה, וגם בעצם פתיחה של הפארק הנהדר הזה, עם הופעה משותפת של עברי לידר וזהבה בן. 3,000 אנשים הגיעו, תושבים ואזרחים של המקומות. אמפי פארק במקום, פינות נום, בריכות. למה שירגל מציע מקומות יפים זה מדהים, וששיר מציע מקומות זה נראה לא טוב. תראה את מגרש הכדורגל, תראה את הדשא הסינתטי, נראה נהדר, אבל בגולת הכותרת, יש שם בהתנדבות בעלי מוגבלויות שמטפלים בפינת החי, אז יש כאן גם את הנוף היפהפה הזה של הגליל. אני תמיד קורא לצפון שלנו שוויץ, שוויץ הקטנה. באמת, לא סתם אומרים, הכל ירוק. אז אלון, אני אומר דבר כזה. נוף הגליל בעונה הבאה בליגת העל מגיעים מוקדם, עושים סיבוב עם הילדים, אני מקווה שכבר כולם יהיו מחוסנים ושהקורונה תהיה מאחורינו, עושים סיבוב נהדר, נהנים, רואים את הנוף, עושים איזשהו פיקניק, ממשיכים לאצטדיון גרין, חוויה נהדרת לכל המשפחה.